תגידו, ידעתם שיש לו רובלוקס בכלל צעצועים? זה לא הפואנטה של היום. כי היום אנחנו נשחק במשחק שכל המטרה שלנו זה צעצועים. יותר נכון חנות צעצועים. והדבר שואלים לי פה, למה יש זה כזה מפוחד? אז בגלל שזה אמור להיות משחק מפחיד. בואו נגלה ביחד מה כזה מפחיד בזה. איזה קול לחנות צעצועים. רגע, זה מדבר? ברוך הבא למשמרת הלילה הראשונה שלך בחנות הצעצועים. התפקיד שלך בתור שומר הראש של המקום זה לוודא שאף אחד לא גורב פה דברים. ואם אתה שומר אנשים תבדוק את זה, ואגב, תוודא שהחשמל קבול, כי זה יכול לגרום לבעיות. אחי, איזה בעיות? על מה הוא מדבר? אבל כן, כפי שאתם רואים זה חנות צעצועים, ונראה לי יש פה גם צעצועים של רובלוקס, כמו שראיתי לכם בסרטון. מה זה היה הרעש הזה? זה בטח כלום, נכון? סתם רעש של חנות צעצועים. יש גם משהו די דומה לצעצועים של רובלוקס.